עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. האמת שאנחנו בכיכר רבין בלב תל אביב, הפגנת העצמאים עוד מעט מתחילה, פתיח ותחזרו אלינו. טוב לכם, מכיכר רבין, הפגנת העצמאים, אנחנו נמצאים איפה שהדברים קורים. ערב טוב, דודו וולצמן. ערב טוב. תגיד לי, מה החבר'ה האלה רוצים? קודם כל הם משועממים או שזה אמיתי? לא, כל מי שבא לפה היום רוצה דבר אחד. מה? רוצה פרנסה, רוצה להרוויח כסף, לא רוצה טובות מאף אחד, רוצה לחזור לחיים נורמליים, להביא כסף הביתה, להתפרנס בכבוד, שיהיה אוכל במקרר. תסביר לי, מצד אחד אומרים לממשלה, על הממשלה שהיא מפזרת כסף, שהיא מסכנת את העתיד הכלכלי. איזה כסף מפזרת, תגיד? היא לא מפזרת מיליארדים? איפה? אתה לא קורא? אנחנו באותו מקום? לא? תגיד. אתה יודע, יש הבדל. קיבלת כסף? אני לא. לא קיבלת? אני עצמאי. אני קיבלתי. אני לא קיבלתי. אתה רואה? אתה עצמאי ולא קיבלת כסף? נכון. למה? כי אני מקבל שכירויות, ואני מקבל פנסיה קטנה, לא גדולה. אוקיי. אבל שסוחר שלי לא משלם לי שכר דירה, בגלל שהמדינה סגרה לו את העסק ואמרה לו שאתה לא יכול לפתוח את העסק שלך, מה אתה רוצה, שאני אקח אותו לבית משפט? לא. אני אגיד לו, תשלם לי? עכשיו, הוא לא שילם לי. הוא לא שילם לי. המדינה מפצה אותי? לא, נקודה סוף. כלומר, ההפגנה הזאת צודקת 100%. ודאי שהיא צודקת. אז תראה, דווקא בשעה... אתה יודע, אתה יודע... לא, אני לא, אני באתי לפה כי אני חושב שיש... אתה יודע מה המספר של המובטלים ושל אלו שנמצאים בחלט. קרוב למיליארד וחצי, להיות למיליון וחצי איש בסיפור הזה. אוקיי, אז דווקא עכשיו, מתפרסם דווקא היום, אני לא יודע אם זה מהיום, אופר בלום, האומנים וזה, מי שיעבוד עם נתניהו בבחירות הבאות... איך אתה מרים לי, איך אתה מרים לי להנחתה? אתה חושב... מרים לך. לא, אני אגיד לך למה. מרים לך. קודם כל, אני אגיד לך שאני מגנה את הפוסט הזה. אוקיי, בפוסט אני רק רוצה להגיד שהוא מאיים, מי שיצטרף לנתניהו, מי שיעבוד איתו, דווקא בתקופה עוד כלכלית קשה. בכלל, למה לשסות ולמה לפלג? נכון. באמת. אני מסכים איתך. אבל... בוא נלך לראות מה עשתה מירי רגב, אבל... רגע, מה עשתה מירי רגב, ומה עשה יושב ראש הקואליציה, שניהם אימו. תקן אותי אם אני על טועל. על בן אדם. על בן אדם. בן אדם שאמר שהליכוד ארגון פשע. לא, בסדר, אבל אומר הוא אותו, אומר אתה לא יכול, כל האומנים, אבל אתה לא יכול... כל מי שיעבוד לא, עם הליכוד. בסדר, אבל אתה לא יכול לבוא ולהגיד למישהו, תשמע, אם אתה לא מתפצל, מתנצל... דודו, אתה הפכת להיות, אתה לא, מקצין. לא, אני לא הפכתי, אני... סוף כל, ברקוביץ', לא שאני חושב שהוא גאון הדור, אוקיי? אוקיי. לא חושב שאני, הוא מייצג את כל האנשים. אוקיי. אני לא, לא, לא בכיוון הזה. אבל אמר את מה שהוא אמר והתכוון, שנייה, התכוון לחלק מחברי הממשלה. אמר שהם הם ארגון פשע. חלק מחברי אוקיי. הממשלה. לא, אני, לא חברי הליכוד. מה האופר הזה רוצה? מאומנים שרוצים להתפרנס. אני מסכים, לפני דקה הסברת לי כמה מצב קשה. אבל אמרתי לך שאני מגנה את זה מראש. אתה מגנה אבל. מגנה, לא. אבל אני הולך איתך גם לצד השני. ואז אני אומר, עזוב אותך מהקיצוניות הזאת. לא מזה ולא מזה. רוב, הרוב של הרוב הוא בסדר גמור. הוא מתנהג בסדר, הוא מדבר בסדר, הוא בסדר גמור. ערב טוב לרועי כהן, נשיא להב. אתה בעצם מארגן פה את כל הסיפור הערב. למה אתם נמצאים פה? קודם כל, ערב טוב, שימון, ערב טוב, דודו. קודם כל, אני מצטרף לדברים שדודו אמר. אנשים שבאים לכאן, באים לדרוש פרנסה. במרחק של קילומטר מכאן, אלפי אנשים נמצאים בחוף הים, והחנות פה של הנעליים והחנות של האופנה לא יכולים לפתוח. אותו דבר המורה נהיגה, אותו דבר המורה דרך, אותו דבר אלה שעוסקים ברפואה משלימה, אותו דבר אנשים שבסך הכל רוצים להתפרנס. ומה שהם באים לכאן, לצעוק את הזעקה, די לגזרות, שימון, די. מה זה גזרות? שאתה אומר גזרות, אני רוצה לשמוע. זה שמינו פרויקטור, מינו פרויקטור רפואי שלא נותנים לו לעבוד. הביאו איש מקצוע, אמר, איפה שירוק נותנים לעסקים לעבוד, איפה שאדום סוגרים. ומה שקורה כאן כרגע, סוגרים את כולם. זה עונש קולקטיבי, שימון, זה עונש קולקטיבי. נתניהו נגד העסקים? לא, נתניהו לא נגד העסקים, אבל בסופו של דבר הוא לא מבין את גודל האירוע. גודל האירוע שכאן, שכרגע יגיעו לכאן אלפי עצמאים, הם נשארו בלי מענה, בדיוק כמו שדודו אמר, בלי מענה למלאי שלהם, בלי מענה לסחירויות שלהם, בלי מענה ללוואות שלהם, בלי מענה למחיה היומיומית שלהם. ואז מה אתה רוצה? שיהפכו כולם עבריינים בעל כוחם? חס וחלילה. שיקרו מאחורי וילונות, שיהיו כמו בלדרים? מה, הם סוחרי סמים? הם בסך הכל רוצים להתפרנס. איך אתה לא לוקח אחריות? ממשלת ישראל לא לוקחת אחריות על האנשים האלה. לא יכול להיות שמיניתם אנשים מקצועיים, אם באים עם החלטות מקצועיות, ואתם עושים סגר קולקטיבי על כולם,
ותבין, תבין, בסופו של דבר... עושים סגר כי יש מגפה, אני רק מזכיר. אין בעיה, מגפה, אבל תגיד לי, אתה יודע שבעיר שיש בה 100,000 תושבים עם 1% תחלואה, כל העסקים סגורים, אתה יכול לקבל דבר כזה? אתה יכול לראות מול העיניים שלך שמקסטור, יש שם 1,000 איש בתור, ולעומת זאת החנות מסכן האופנה והנעליים. תסביר לי את זה, אתה יודע מה, דודו? לא, אני אמרתי. זו שאלה שאין לי מה לענות עליה. גם לי אין מה לענות עליה, אני חושב שזה באמת תורה. איך, למה באמת מקסטור, סופרמרקטים? אבל אני אתן לך עוד הרגע. תבין את החוצפה הישראלית, האנשים האלה כבר התחילו לקחת להם את העבודה, שימון, התחילו למכור צעצועים אצל רמי לוי, התחילו למכור בגדים. תראה מה קורה פה, אנשים יחזרו גם אחרי זה, לא יהיה להם שוק, לא יהיה להם מה למכור. אני אגיד לך למה. דודו, תסביר. אני אסביר לך. כי בסופו של יום, הרשתות הן בעלות הכוח, אוקיי? יש להם הרבה יותר כוח מבעל החנות, ודאי. All about the money. All about the money. רגע, רגע. שמת את זה בכוונה שם איתו all about the money? כן. תדע, all about the money. ברור. אתם רציניים? אני אומר לך, בסופו של דבר, תגיד, למה משלמים את המחיר העצמאים? בוא נלך לסגר הראשון. איזה עסק נפתח ראשון? איזה עסק? איקאה. איקאה. איזה עסק? הכי גדול. הכי גדול. שכל יום שמה? לא. למה? קשרים. לא, רגע, תסביר לי. לא, אוקיי, לא. לא, רגע, רגע, אני... חבר'ה, אני לא... אני יודע שאתה איתנו, אבל... חבר'ה, אני איתכם. אני איתכם, אני חושב שיש בעיה. אני גם לא אהבתי את הסגר מראש. אני אומר, עושים סגר, תהיו הגיוניים. אם אתם מאפשרים כל מיני אירועים, עסקים קטנים, מה מפריע שבן אדם מוכר פלאפל? עזוב מחר, מה מפריע שהוא יספר אותך? מה מפריע שיהיה קוסמטיקאית? מה מפריע שיעשה לך דיקור סיני? נוצר פה שוק שחור. לא, אני רוצה לחזור לאיקאה. מה אתה אומר לי? דודו, איתו אני לא יכול לדבר, הוא איש רשמי, חגיגי. מה אתה אומר? מה אני אומר לך? לא, לא שמישהו קיבל. לא, לא, לא שמישהו קיבל. אז איך זה? הוא שייך לאותו מחנה. זה הכל. למי שייך איקאה? מי החרדי הבעלים של איקאה? תבדוק, תעשה גוגל, תגיד לי אתה. אני לא יודע את מה שהוא אומר, אבל אני יודע... נו, בחייך, נו. ברור, מה זה? הוא קשור לליצמן. תגיד, אני שכה... בני ברק סגורה. אני תחת את הדבר הכי... בני ברק סגורה. אני תחת את הדבר הכי נורא. נו. בירושלים, לפני שבוע, הייתה חתונה שנכנסה משטרה, נכון? נכון. עצרו את החתן, הכל. למה פתאום אתה שומע את ליצמן ודרי קופצים ואומרים, זה בושה וחרפה, זה נורא מה שעשו, הכל, הכל, הכל. למה? למה? כי זה חתונה. האבא של הקלה, נו. או החתן, זה היה חיים פולק. לך תבדוק. הבנתי, החרדים שוב, החרדים לא רק השבים, החרדים השבים בקורונה. לא, אני אומר... הם השבים בכלכלה. לא, אבל... היהודים החדשים. לא, אני אומר שלמי שיש קשר לשלטון, שזה קרוב, שהוא שייך לשם, אז זה אותו אחד שהוא קשור אליו, הוא קם והוא מסתכל. אבל דודו, היא לא ימין ולא שמאל, לא חרדי, ולא... אתה יודע מה, בוא נדבר מקצועי. יהיה פה על הבמה חרדי שידבר בעל חנות. רגע, רואי. יהיה פה מהמגזר הערבי, ויהיה כאן חילונים. כל הכבוד, כל הכבוד. כי אני מאמין בזה שהקורונה פוגעת בכולם. היא לא מגזרית, היא לא רואה, היא לא מבדילה בין אף אחד. רואי, בוא נדבר מקצועי. אתם דורשים פרויקטור כלכלי. חד משמעי. חד משמעי. בוא תסביר לנו ולצופים מה זה. מה זה? זה אומר שבן אדם אחד שמתכלל את כל ההחלטות של אותם משרדי ממשלה, בסופו של דבר אתה שם לב שמשרד האוצר לא יודע לנהל את האירוע הזה. הוא לא יודע כי משרד הבריאות בסופו של דבר גובר עליו כמעט... אתה שומע מה שאתה אומר? כן. משרד האוצר לא יודע לנהל... חבר'ה, זה אנשים שלמדו. תגיד, אבל הוא לא יודע לנהל את האירוע הזה. הם לא אנשים רעים. אם אתה מגיע למצב שכמעט 52% לא קיבלו שקל אחד מהמדינה, אם אתה מגיע למצב שאנשים מגיעים לפת לחם, אם אתה מגיע למצב שעסקים חדשים לא מקבלים, אם זה המצב הזה שהפטור מארנונה, סיפחו אותו עכשיו דרך הסוכנות לעסקים קטנים, למה אין פרויקטור שבא ואומר, חברים, אנחנו הפתרון, אנחנו לא הבעיה. אתה אומר, הפכו אותנו לבעיה. אתה אומר, הפכו את האנשים שצריכים לבוא לכאן לבעיה. אתה אומר, במקום שהם הפתרון, הם אלה שעינו את הכלכלה. אתה אומר, כמו פרויקטור רפואי, שיהיה פרויקטור כלכלי. חד משמעי, למה הביאו פרויקטור? יש שר בריאות. למה אתה לא שואל, למה הביאו פרויקטור רפואי? יש שר בריאות. כי יש מבצע מיוחד על הקורונה. אז למה אין מבצע מיוחד על הכלכלה? ומה הוא עושה, הבן אדם הזה? מי, רוני גמזו? הוא כל היום מסייר, הוא כל היום שומע, הוא כל היום מביא רעיונות חדשים. מבחינתך הוא בסדר, רוני גמזו? כן, כן, כי הוא לומד, הוא עושה. הוא אומר, כן? אבל אני אתן לך... מי לא נותן לו לעבוד? שנייה. לא נותנים לו לעבוד. הממשלה לא נותנת לו. עובדה, הנה. ביבי, חבר'ה, דברו פתוח. לא, זה לא עניין, זה הממשלה, עזוב, זה לא קשור. אני אתן לך דוגמה. היום מתפרסמת ידיעה, שתי ידיעות. אחד, בא בנק ישראל, לעניין של העסקים הקטנים, אני הולך איתו, ואני אומר, תראה איזה, מה שנקרא, עושים צחוק מהעבודה. מה הכוונה? הוא אומר להם, היום בנק ישראל, המערכת הבנקאית, אנחנו נותנים לכם הלוואות במינוס, לא באפס, במינוס, בתנאי שתיתנו הלוואה לעסקים קטנים עד פריים פלוס 1.3. אני אשאל אותו, האם הוא בחייו קיבל הלוואה
ב-2.9% בפריים פלוס 3 לעסק קטן. אין, בחיים לו. אין דבר אין כזה. כזה דבר. אז מה, עובדים עלינו? מסתלבטים עלינו? משקרים אותנו? מה הם עושים, תגיד? הם כל היום רק ממציאים שטויות. מה? עכשיו אני אתן לך עוד דבר. רגע, עובדים עלינו, הוא צודק? מה זה? אתה שמעת על עסק קטן שקיבל בפריים פלוס 2.9? אתה שמעת? אתה שמעת? אתה קיבלת? בוא, הנה, עכשיו ניקח אותך למסעדה הזאת. אם זה לא פריים פלוס 8, אל תקרא לי רואי. אל תקרא לי רואי. פלוס 8? עזוב פלוס 8, פלוס 6. פלוס 6. אין, מה? כי הוא עסק בסיכון. מה הם אומרים? דודו אולצמן יכול להיות פרויקטור כלכלי? לא יודע אם הוא רוצה, אני לא יודע, אין לי מושג. נגיד שהוא מחר פרויקטור כלכלי, מה הוא עושה? הוא קודם כל מקשיב, הוא קודם כל שומע את האנשים כאן שבאים לכאן, הוא קודם כל מבין מה הבעיות שלהם, איפה הכאב שלהם, למה עבד האמון. הוא מחזיר את האמון, הרי מה בסופו של דבר? אדם מציית להוראות ברגע שהוא מאמין שמי שקיבל את ההחלטות, קיבל אותם על בסיס מקצועי ולא על בסיס פוליטי. כרגע, כל ההנחיות של זה שאתה רואה, שאנשים כרגע לא יכולים לעבוד, מאמני, תשמע את הפרדוקס, תראה, פיקוד העורף כותב למאמני כדורגל, מותר לכם לאמן, אבל אסור לכם לקבל כסף. מותר לכם לאמן עד 20... מה אכפת לפיקוד העורף ממה שהוא מקבל כסף? לא הבנתי את זה. הוא אומר להם, אסור לך. זה מטורף. זה אומר להם, לא הבנתי, מותר להם לאמן, אסור לקבל כסף? מותר 20 איש, מותר לך לעשות עכשיו מנגל, לעשות ארוחה ל-20 איש, אסור לך לגבות כסף. למרות שזה בזה, מותר לך לקחת טיול של עד 20 איש, לטייל איתם, אבל אם הם משלמים לך, זה עבירה על החוק. מה זה? איפה ההוראות האלה? האמת, אין לי מה להגיד לך. כן, רק זה, רק זה, אני אקח לך דבר יותר יפה. במיוחד אצלהם, בעסקים הקטנים, חייבו אותם בשנים האחרונות בעקבות חוק להפריש כסף לטובת קרנות פנסיה. בא היום האוצר, כן, זה אומר, בכלל. רגע, בא היום האוצר, והוא אומר לאותם חבר'ה, לאותם בעלי עסקים קטנים, אומר להם, אתם לא תקבלו, אני מפרש את זה, אתם לא מקבלים מאיתנו המדינה כסף. כסף עבור הנזקים שגרמנו לכם, אלא לכו לקרנות הפנסיה, שם חסכתם את הכסף, תמשכו, אנחנו נותנים לכם למשוך את הכסף בלי מס. עכשיו, מה יקרה בעוד 20 שנה שהוא צריך? אכלתם אותו, אכלו. אז מה עשית? אפשר רכילות איתך טיפה? בטח. תגיד לי, השולמנים, כן. למה הם לא פה? הם יהיו פה, הם באים. הנה, אתה תראה אותם. רואי, אני שמעתי ש... אני שמעתי שעבר חתול שחור בין השולמנים לביניכם. קודם כל לא עבר חתול שחור, עבר דבר אחד. אנחנו בסופו של דבר לא מדבררים את משרד האוצר. אנחנו בסופו של דבר... והם כן, השולמנים מדברים אותם? בסופו של דבר... ברגע שבן אדם נתפס... לא, עזוב, לא עניין שנתפס. בהתפסות הזאת. ברגע שהוא בא ואומר... בין השלטון... מי זה השולמנים אתה מתכוון? אני לא אומר, ברגע שאתה בא... אתה בא ואתה אומר שאתה נגד דמי אבטלה לעצמאים. ואתה בא ואתה אומר שבסופו של דבר, מה שהמענקים שמשרד האוצר נותן הם מספיקים, כאשר אתה יודע שיש אנשים שעדיין לא קיבלו כסף. אני חושב שאדם שבא למאבק צריך להסתכל על התמונה מלאה. לא, ברור שלשתף פעולה והכל, אבל קודם כל הם יגיעו לכאן, והם כבר יצאו מזה. לסיום, רואי, הבנתי את הנקודה. לסיום אני רוצה להבין, באמת, אני קורא את העיתונים הכלכליים כל יום. מצד אחד אני שומע, דודו, אתה אל תענה, כי אתה לא זרמת, הייתי נסה אתה. מצד אחד אני שומע פריצת תקציב, הממשלה מפזרת כסף על ימי ועל שמאל, ממשכנת את העתיד שלנו. איפה הכסף? מצד שני, אתה אומר לי, לא קיבלתי כלום. איפה הכסף? תגידו, זה סלח שבתי פה? לא, קודם כל, אתה צריך להבין, שהם נתנו, אבל נתנו מעט ומאוחר. בעצם מה קרה? סדר גודל של 87,000 עסקים יקרסו, כי הם קיבלו את הכסף גם מאוחר וגם מעט. לא באמת נותנים פיצוי על בדיוק על הדברים שאמרתי לך, לא על המלאים, לא על הסחירויות, לא על ההלוואות. זה לא נכנס במסגרת הפיצויים. מה התקרה של הפיצוי, אתה יודע, לעצמאי? 7,500 שקל לחודש. זהו? זה התקרה לעצמאי, המענק הסוציאלי. מעבר לזה יש את ההוצאות קבועות, שזה עד 400,000 שקל לחודשיים, אבל שם לא מגיעים למספרים. תגיד לי, רואי, אתה בחור רציני. פניתם למישהו בממשלה, לשר האוצר, לראש הממשלה? שר האוצר. ראש הממשלה לא נגד עסקים. קודם כל, גם ראש הממשלה, נפגשנו איתו, גם שר האוצר. מה הוא אמר לכם? תבין, המערכות שלנו לא בנויות, לא בנויות בסופו של דבר לטפל במערכה כזאת בלי לשתף פעולה איתנו. הם בסופו של דבר פועלים במסך בערות, הם פועלים בלי לקבל את הנתונים מהשטח. בלי לקבל את הנתונים מהשטח, זה מה שמפריע לי. אם אתה רוצה, אם מחר בבוקר אני יודע להביא לו את כל הנתונים, להביא לו איפה החולאים, העסקים החדשים, האלה שהפסידו 35% ולא מקבלים מענה, זה בשבילי לטפל בבעיה. לסיום, מה לאחל לך לפני שאנחנו רוצים לפרסומות? לאחל שממשלת ישראל תבין שאנחנו הפתרון ולא הבעיה. האמת? אני מזדהה איתכם מאוד, אני לא מבין הכל, אבל נשמע לי שבאמת יש פה בעיה שצריכים לעזור לכם. תודה רבה, שימא. רואי כהן, בהצלחה שיהיה לכם באמת מכל הלב. ואם הוא יצא לך פרויקטור כלכלי, אולי תלך על זה. האמת? דודו מתאים לזה. נראה לך שמישהו ייתן את זה? למה לא? למה לא? חבר'ה, אנחנו צריכים כן להתפרנס. דקה פרסומות, חבר הכנסת קרעי תכף יהיה פה, אל תלכו לשום מקום, כיכר רבין לב תל אביב. דקה תחזרו אלינו. אנחנו
בכיכר רבין, מחאת העצמאים, דודו אלצמן איתי, וחבר כנסת שלמה קרעי, ערב טוב. ערב טוב שמעון, ערב טוב דודו, ערב טוב לצופים. אני מבין שהיה דיון לגבי הקורונה, קבינט קורונה, אין דברים חדשים בינתיים. כן, ראש הממשלה שומר בצורה נחרצת, וכמו שצריך, כדי שלא נגיע לסגר שלישי, שוב פעם, במשיכות חבל של שרים חסרי אחריות, שמנסים למשוך לכל מיני כיוונים ולפתוח מהר יותר, ולהביא את אזרחי ישראל לסגר שלישי. אבל מה אתה אומר לאנשים פה? אנשים פה אומרים לך, יש הפגנות, יש תפילות, יש טיולים, תן לי למכור פלאפל, יש חתונות, תן לי למכור פלאפל, אנשים קורסים. קודם כל, זה השאלה, הדבר הזה של הטייק-אווי כבר מותר. מותר למסעדות למכור כבר טייק-אווי, את זה כבר פתחו. אתה רואה סביבנו, המרחב הציבורי מלא אנשים. נראה לך שחנות פלאפל יכולה למכור טייק-אווי? נראה לך שהרבה עסקים קטנים יכולים למכור טייק-אווי? לא יכולים. דודו, מי שלא יכול, אנחנו לא רוצים, אתה תסכים איתי שאף אחד מאיתנו לא רוצה סגר שלישי שוב פעם. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שדעתי שסגר שלישי יהיה. אז אנחנו עובדים, ראש הממשלה עובד מאוד מאוד קשה כדי שהדבר הזה לא יקרה, ולכן יוצאים בצעדים מדורגים ומחכים שבועיים בין צעד לצעד. אבל יש לך דברים, בוא אני אומר לך שלמה, יש לך דברים. רגע, דודו, תן לי. אנחנו נפתח הכל, דודו, אז לפי זה, אל תיאלדת את המנים. אבל יש לך דברים לא הגיוניים. לא יכול להיות שאני ואתה ניפגש בסופר, נעמוד אחד על יד השני בתור, ופה אני רוצה ללכת לחנות של הבגדים ולמדוד בגד ויכנס אדם אדם, החנות סגורה, לא יכול, לא מקבל את זה. הדברים שהם הכרחיים, שאדם יוצא פעם בשבוע לסופר וחוזר הביתה עם הקניות שלו, אין ברירה, אי אפשר גם להביא, להתחיל לתת לחיילים לחלק אוכל בכל הבתים. אז אנחנו מורידים את ההתקהלויות למינימום. אנחנו, תבינו, יש לנו למעלה מ-2,000, קרוב ל-2,300 מתים כבר מהמחלה הזו. אנחנו רוצים לעצור את המגפה, זאת המטרה. אף אחד לא רוצה להכניס את האזרחים לסגר. ושימון, שאלת על העצמאים. העצמאי היום יכול לקבל... עצמאי, ממשלה, מה היא אומרת לעצמאי? אז קודם כל, יש עוד תיקון חדש נוסף שמגיע השבוע הבא, בנושא שהמדינה תפצה על ימי בידוד, על רוב ימי הבידוד, כאשר אין ימי מחלה בוודאי, וכאשר יש, אז מתחלקים בשווה. העצמאי היום מקבל כמה דברים, גם עד 250,000 שקלים פיצוי על הוצאות קבועות, והעצמאים יודעים את זה, ואנחנו מדברים איתם. בזמנו, הבעלים של הברבי, שאול מזרחי, התווכח איתי לפני כמה חודשים, המדינה לא תיתן לנו כלום, עובדים עלינו, בא והתלהם וצעק. אחרי 3 חודשים, כשאמרתי לו, באותו שידור, חכה שאול, אנחנו עובדים על זה, אתם תקבלו את הכל. הוא בא אחרי 3 חודשים ואמר, צדקו מי שאמר לי. ומה עם הצעירים? חבר כנסת קרעי, אני שומע הרבה תלונות של בעלי עסקים. כולם מקבלים גם פיצוי על הוצאות קבועות, גם מענק סוציאלי וגם פטור מארנונה. לא הכל מושלם, לא הכל מושלם, אבל אנחנו באמת מתאמצים לעזור לכולם. אני מאמין לך, אני רוצה לשאול על צעירים. יש טענה שאנשים היום אומרים, הצעירים מקבלים את כל הכסף, אין להם שום אינטרס לעבוד עכשיו. בשנה הקרובה נוצר מצב של אבטלה דווקא בשעה כזו קשה. שמעון, הטענה הזו נאמרה כבר בחודש אפריל-מאי, והתברר שברגע שנפתח הסגר, כולם חזרו לעבודה. למרות שהייתה את האפשרות להמשיך ולקבל דמי אבטלה. אנשים רוצים לצאת לעבוד, זה טבע האדם רוצה לצאת לעבודה, גם האבטלה היא 70%, היא לא 100%, אז יהיו כאלו בשוליים שבאמת ישבו בבית. 70% עד לגובה מסוים. לא, 70% מ... 70% עד לגובה מסוים, עם השכר שלך. נכון, נכון, עד 10,500 שקל, אני לא נכנס לפרטים הקטנים. ולכן אנשים כן רוצים לצאת לעבוד, וראינו שיצאו, ראינו שאחוז האבטלה ירד באופן משמעותי. טוב, בוא נתווכח קצת, אנחנו נתווכח עכשיו על החוק לאלימות כלכלית, למניעת אלימות כלכלית, אתה ממש נגד, הוא ממש בעד. לפני זה אני רוצה טיפה לנסות להעמיק, כי אתמול דיברתי, אבל זה היה קצת מהיר ולא שמענו טוב. מה החוק הזה אומר? כן, החוק הזה מנסה להביא לנו, להפוך את התא המשפחתי העדין, האוהב, לתא משפחתי נוקשה ומשפטי. זה מה שהחוק מנסה לעשות. אם אנחנו מדברים על אלימות, התעללות נפשית אפילו, מניעה מאדם לנהל באופן תקין את אורח חייו, העניין הזה כבר קיים בחוק היום. בתי משפט מתעסקים גם עם אלימות כלכלית. הדבר הזה נמצא בחוקי העונשין של מדינת ישראל. בוודאי שכן. תפתח את החוק, חוק לאלימות במשפחה, וזה מופיע בצורה מפורשת, בדיוק מילה במילה. מה, אלימות כלכלית? לא, לא מופיע אלימות כלכלית. כתוב שאדם שמונע מאדם לנהל באורח תקין את חייו, ודאי שזה כולל בתוכו אלימות כלכלית, ובתי משפט יודעים את זה. ראינו גם פסקי דין שבתי משפט ממש צווי הגנה והכל. מה שזה עושה כאן זה בעצם אומר לאנשים,
הכל הופך להיות משפטי. יש לכם ויכוח קטן, לכו לבית משפט. כביכול באים הייעוץ המשפטי והמציעי החוק. נראה לך שכל דבר ילכו לבית משפט? לא, אבל אתה יודע, זה שינוי תודעה, דודו. זה שינוי תודעה, במקום להגיד לאנשים, תנהלו, מדינה ליברלית, דמוקרטית, נותנת לאדם את חירות הפרט להתנהל בתא המשפחתי שלו באופן עצמאי. אבל אני הסברתי לך, אבל אני אומר לך שלא ידברו. אבל בסדר. אם יש גבר מתעלל, אני חושב שצריך לעזוב אותו. בוודאי, וזה קיים בחוק. גבר מתעלל, צריך לעזוב אותו. המדינה צריכה לעזור לאישה. בוודאי. אל תישארי עם גבר מתעלל. אין שום ספק. מה החקיקה תעזור, שהיא תקבל עכשיו טיסה לאמריקה? לא. מה זה? היא תקבל את האפשרות לפנות למשטרה, והמשטרה... יש לה, זה כבר קיים היום. האם באמת יש צדק בדבריה, והאם הדניין הזה יכול להגיע להליך משפטי? דודו, זה כבר קיים היום, זה כבר קיים בחוק לאלימות במשפחה. מרב כהן, השרה מרב כהן, אמרה לנו בוועדה משהו עזוי. היא אמרה, זה חוק תקדימי ברמה בינלאומית. באף מדינה אין חוק כזה. אין כזה חוק? אין חוק באף מדינה. ואנחנו עושים כאן ניסוי לארבע שנים. מה, אנחנו שפני ניסיונות? מנסים להרוס לנו את המשפחה בשביל שאיזה כמה מטורללים שמאלנים רוצים להכיל לנו חוקים פרוגרסיביים? לא, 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 מי שמהליכוד, שהחוק הזה, אבל מי שמביא אותו זה אבי ניסנקון והשרה מרב כהן, וגם קרן בעניין הזה באמת הולכת שמאלה, ראינו את התומכים שלה. מה אתה אומר על זה שקרן מהליכוד הולכת שמאלה? בעניין הזה, אני מצר על כך, אני חושב שהיא עושה כאן טעות, גם כל חברי הליכוד... מי מהליכודניקים החדשים? אני, לדעתי, הליכודניקים החדשים תמכו בה, אם אני זוכר נכון, אבל זה לא העניין. קרן, יש לה את הזכויות שלה. בעניין הזה, היא עושה טעות חמורה. ראינו מי שתומך בה שם, עופר כסיף, חברי יש עתיד. השמאל, אנחנו בימין, רוצים גם ימין ליברלי, גם ימין משפטי, והנושא הזה של להכניס בכל דבר... זה עניין פוליטי? כולנו... יש לי שאלה אליך. לא. עניין של ימין ושמאל על אלימות כלכלית במשפחה? לא, אלימות אנחנו מגנים בכל תוקף. אלימות צריך להעניש במלוא חומרת הדין, והיא מטופלת בחוקי העונשין של מדינת ישראל. אם אני ימני, אוקיי, מצביע ימין, דעותיי ימניות, ידועות, אפילו בוא נלך קיצוניות, בסדר? ואני בא ואני אומר, אני בעד החוק הזה של אלימות כלכלית במשפחה. אז זה שמאל משפטי. אז אני אומר שאני שמאל. לא, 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 יש כמה, יש ימין, דודו, ימין ושמאל, יש כמה דברים. יש מדיני, יש כלכלי ויש משפטי. העניין הזה של להכניס את המדינה לתוך התא המשפחתי, לתוך התא המשפחתי בצורה כזו, זה שמאל משפטי. יש בזה עניין עקרוני או לא עקרוני? אין בזה עניין. לא, לא. תן לי חבר כנסת קרעי, תקשיב. הימין, זה כן ימין ושמאל, כי הימין באופן כללי נגד התערבות של המדינה, של הממשלה, והקטנת התערבות המוסדות בחיים הפרטיים. בדיוק. זה תפיסת ימין, מובהקת גם בארצות הברית וגם בישראל. הימין אומר לך, אני לא רוצה את בית המשפט בכל נושא ותחום בחיים שלי. השמאל אומר, אני רוצה. אז זה כן ימין ושמאל. לא, אבל אני אומר לך עוד פעם, זה דבר שחוצה את כל המדינה. זה לא מתייחס למגזר כזה או אחר. ברור שזה חוצה את כל המדינה. אין חולק. נראה לך שמישהו מאיתנו רוצה שיתנהגו באלימות לנשים? או כלכלית חס וחלילה? או שיפלו נשים? אין חולק, אין חולק, וזה מטופל. בוא, דודו, העובדות הן... לא, אבל העובדות הן שאף שופט לא בא ואמר, ידי כבולות, אין לי אפשרות בחוק לטפל באלימות על בסיס כלכלי. אין דבר כזה. רגע, אין, זה לא צורך. אין, אם היה צורך כזה, היינו שומעים, זה היה מתעורר. הדבר הזה בא מכאלו שמנסים להחדיר חוקים פרוגרסיביים, להחדיר את האג'נדה השמאלנית שלהם בנושאים המשפטיים, שבכל דבר המדינה תתערב לאזרח. מה דעתו של ראש הממשלה בחוק הזה, על החוק הזה? כל חברי ועדת החוקה של הליכוד התנגדו בוועדת החוקה. אתה לא עונה לי. אני מניח שדעתו היא נגד. אחרת היינו מקבלים הנחיה של משמעת קואליציונית. בדבר הזה... למה הוא לא אומר מילה בעניין? כי יש לה... ראש הממשלה לא מתערב בכל חוק וחוק שעולה בוועדות הכנסת. בשביל זה יש את חברי הליכוד, וכל חברי הליכוד בוועדת החוקה, ארבעה חברים, כולם הביעו את התנגדותם הנחרצת להתערבות הזאת של המדינה, להפוך לנו את המשפחה, את התא המשפחתי לתא משפטי. איפה עומד זה החוק הזה, הזה מנסה לעשות. החוק הזה ימשיך דיונים עד שתתפזר הכנסת הזו ויקבר. ייקבר? כן. ומה יהיה בכנסת הבא? יביאו אותו שוב. לא, אז כבר תהיה ממשלה אחרת, ואבי ניסנקון ומרב כהן לא יהיו בה ולא יוכלו לעשות לנו את התרלולים האלה. אני רוצה להגיד לך משפט אחד, שלמה. משפט אחד. תזכור, בעשר שנים הקרובות המציאות תעלה על כל דמיון. אם אתה חושב שהממשלה הבאה תהיה ממשלת ימין... בהחלט.
פרק סלנס, אם אחרי... למה אתה חושב ככה? אני חושב שאתה טועה. למה? אני אגיד לך למה. הציבור מבין היום, סליחה דודו, הציבור, אני עונה לך, הציבור מבין היום שממשלת אחדות כזו של ימין ושמאל זה ממשלה הרסנית למדינת ישראל. ראינו מה קורה בתשעה החודשים האחרונים. גם דברים שהם בקונצנזוס, דברים פשוטים, כמו לטפל בקורונה, כמו למנוע התקהלויות, כחול לבן מתרללים אותנו בממשלה הזאת. כלומר, אתה אומר, הדילמה בבחירות הבאות היא בין ימין שמאל, בין ימין הליכוד, לבין שמאל נפתלי בנט. בין, קודם כל חשוב, נפתלי בנט זה בעיה באמת בהחלט קשה. למה בעיה? הוא מחנה הימין, לא? הוא אמר, הוא מחנה הימין, אבל ברגע שתהיה לו האופציה, וזה ברור לכולם, להקים ממשלת רוטציה עם יאיר לפיד, הוא יעשה את זה, אתה חושב שהוא... אני חושב שנתניהו עשה את אותו הדבר. לא, נתניהו לא עשה, נתניהו... תגיד, מי הציל אתמול את הליכוד עם הסיפור של ועדת החקירה? למה הציל? אני הייתי מצביע בעד ואני הצבעתי. מי הציל? אף אחד לא הציל. אנחנו לא מפחדים משום דבר. חלק מהרשימה המשותפת לא הציל. אנחנו מה זאת אומרת? מי ישב בתור... לא, אבל היה פה עניין טכני, מנסור עבאס לא שמע את הבקשה של מיקי זוהר, היועצת המשפטית של הכנסת כתבה את זה בצורה מפורשת, ראתה בווידאו שהכל היה בסדר והכל היה כדת וכדין. הם עוזרים לכם, זה לא הם. חבר'ה, אנחנו צריכים להעביר את השידור חזרה לפרסומות, רק שאלה אחרונה, הולכים לבחירות? בוא, עזוב. להערכתי, או שכחול לבן ימשיכו, אם הם ימשיכו בהתעקשות הלא מעשית הזו, שהתקציב של 2021 יעבור עד דצמבר, הם לוקחים את מדינת ישראל לבחירות. הם, זה לא הליכוד שמחפש... לא, הליכוד כבר רצה בספטמבר להעביר את 2020 ולהתקדם ל-21, הם לא נתנו, הם דחו את תקציב. אנחנו רצינו בספטמבר להעביר 2020, בוודאי, כחול לבן התנגדו, בגללם דחינו את זה בדצמבר. אם כחול לבן יעמדו במילה שלהם ולא יתקפלו הבחירות במרץ, אם הם יתקפלו שוב, כנראה רק ביוני. שלמה קרעי, תמיד נעים לדבר איתך, הוא טוניסאי. תודה רבה. אין מה לעשות, אמא שלי גם טוניסאי. אני מצטער, דודו, אתה בבעיה פה. במקום אחד, אולצמן בבעיה. חברים, פרנסה, אל תלכו לשום מקום. פרסומות. רבין, עם מחאת העצמאים, כל התוכנית מוקדשת למצב הכלכלי. ערב טוב לתומר מור. ערב טוב. מסעדנים מחזיקים ביחד? מסעדנים חזקים ביחד. חזקים ביחד. כן. מה אתם רוצים? מה אנחנו רוצים? כן. זה לא מה אנחנו רוצים, זה מה אנחנו צריכים. אנחנו נמצאים בנקודה ש... אתה יודע, שמעתי זה משפט פילוסופי מאוד חשוב לגבי כל בן אדם, שרוב האנשים בעצם מנסים להשיג מה שהם רוצים ולא מה שהם צריכים. זה נראה משחק מילים, אבל זה הבדל גדול מאוד. אני... הרבה פעמים אנחנו לא רוצים את מה שאנחנו באמת צריכים. אז אני אשאל לך שאלה באותו מסיים פילוסופי. כשאתה פותח את המקרר והמקרר ריק, האם אתה רוצה, האם אתה צריך לאכול? אתה אומר כל הפילוסופיות האלה, זה הבדל מלאה. בסופו של דבר, תראה, אנחנו מייצגים פה משהו נורא פשוט. אנחנו מייצגים בעלי עסקים, אנחנו מייצגים מסעדנים מכל רחבי הארץ. צריכים להבין, המסעדנות 2019, 21 מיליארד שקל, 14,000 עסקים, 250,000 עובדים, מלצרים, שוטפי כלים, ברמנים, מכל המרחב, וכ-50,000 בעלי עסקים. היום כבר הצטמצמנו בקרוב כמעט ל-2,000 עסקים שכבר סגרו את שעריהם בגלל המשבר הזה. אנחנו צופים לסגור כנראה עוד 1,000 עד שיאשרו את הפתיחה מחדש להושבה. אנחנו... מתי אמורים לאשר לפתוח שוב? זו שאלה טובה. אתה יודע, יש פה עניין בריאותי שהוא הדבר הראשון במעלה. אבל אנחנו אומרים... מה הבעיה לתת ל-10-5 שולחנות דודו בחוץ, כמו שעכשיו אנחנו פה בחוץ, לשבת לאכול? אני אגיד לך מה הבעיה. באמת? לא, א', אני לא רואה בזה בעיה, אבל ב', הבעיה היא שלא כל העסקים יש להם שולחנות בחוץ. לא כל עסקי המזון. בוא נתחיל איתם. ואז מה? חד וחלק. בוא נתחיל איתם. צריכים לאשר פתיחה בחוץ כבר עכשיו במיידי. אין שום בעיה עם זה. אין שום בעיה. למה אתם לא דורשים את זה? אנחנו דורשים את זה. ודאי שאנחנו דורשים את זה. אנחנו דורשים את הטייקאווי שיחזירו אותו. אנחנו דורשים שיאפשרו את הפתיחה בחוץ כמה שיותר מהר. אתה יכול להסביר לי את ההבדל בין טייקאווי לוולט ו-10 ביז וכל אלה? סליחה על ה... נורא פשוט, נורא פשוט. השאלה, אם יש לך וולט, חבר'ה, אני מצטער, אני לא... ממש התערתי עדיין פה. אין שום בעיה. אחרי זה איך עושים הזמנה, הוא לא מכיר את ה... אני מעולם לא עשיתי הזמנה באמת. אני אראה לך אחר כך. ואז תעזור תעשייה. טייקאווי זה שאתה לוקח, אתה מזמין, ואתה לוקח מהמקום עצמו, בשירות עצמי, ומשלוח, זה שאתה פשוט מקבל את זה הביתה. למה לא לעשות כבר, זה עולה יותר כסף כאילו? ברור, ברור. זה משמעותי? יש לך חברת שילוח שהיא באמצע בין הלקוח לבין המסעדן. היא גובה את ה... היא גובה 27%. חברת שילוח מגלחת לו איזה 25-30%. גם לבעל המסעדה, כאילו. ברור, נו, מה חשבת? וואו. זה לא שאתה משלם אקסטרה. הבנתי. אם המנה עולה 100 שקל, אז אתה משלם עוד 30 שקל משלוח. לא. לא. מה פתאום? אתה משלם 50, הוא מקבל 80, לוקח 20 ועוד 30 משלוח? הוא לא, אל תדאג, הוא לא, החברת שליחויות מגלחת כסף יפה מאוד. בוא נפתח חברה. תגיד לי, מול מי אתם עובדים בממשלה? מי הרפרנט שלכם? מי עוזר לבאמת...
בתי הקפה, המסעדות, שאין מה לעשות, בסוף זה סימן של מדינה נורמלית. אז חשוב להגיד, אנחנו מצדדים חזקים ביחד, עובדים כבר שנתיים וחצי, אנחנו עובדים מול משרד האוצר, הכלכלה, משרד ראש הממשלה. חשוב להגיד, אנחנו לכל אורך הדרך, אנחנו בדיאלוג מתמשך. אגב, ההפגנה שעשינו עכשיו, הקודמת שעשינו בכיכר רבין, וכל ההפגנות שאנחנו עושים לכל אורך הדרך, זה מצב נורא פשוט. אנחנו מבינים לצערנו שבלי לחץ מהשטח, קשה לייצר לחץ גם מהממשלה. כן מקשיבים וכן נותנים מענה, אבל הוא רחוק מלהיות שלם. ובתווך הזה נופלים מאות עד אלפי מסעדנים, שזה משפחות, שזה עשרות אלפי עובדים, שעסקים שקורסים. הממשלה לא מבינה את זה, זה אנשים רעים שם, באמת אני שואל. יש פער נורא גדול בין מה שיושבים למעלה, למה שקורה בשטח, ולצערנו... מה, הם לא מבינים את העניין? זה עולם אחר. רגע, טוב, זה שתי עולמות מקבילים. זה עולם, שנייה, זה עולם של, אני רוצה להגיד פקידות, אבל זה עולם של אקדמיה, תיאורטית, תיאורטיקנית, וזה פה יש עולם של שטח. ובתוך הדבר הזה, ובתוך הדבר הזה, אנחנו מתמודדים בתווך הזה. מה יקרה? כמה עסקים הולכים לקרוס אם ככה זה ימשיך? אנחנו כבר נמצאים קרוב ל-2,000, אנחנו מניחים שעוד 1,000 בתחום שלנו, והדבר הזה הולך לשנות בצורה משמעותית את כל התעשייה שלנו. הסיפור של הפיצויים, כל הסיפור הזה, זה סתם? עוד פעם, סליחה? הסיפור של פשוט חבר'ה ושמאלנים מפריעים. לא, זה בסדר, אבל הוא עושה רעש. עזוב, עזוב, תגיד לי, אבל... לא, רק נלבל, ביני לבין אביר יש 30 סנטימטר גובה, אז... זה אני מכיר אותך. לא, אני צריך לעמוד, שיבין. אני צריך לעמוד כדי שיראה את ההבדל. שיבין הוא מדבר, ומי האיש. ואולי זה עוד 10-20 קילו, אבל לא משנה. לא, אבל אתה יודע מה, אני רוצה להגיד, אני רוצה לשאול... לא, שאלתי אותו לכסף על הטלפון, האם אתם מקבלים עזרה כספית? לפני זה. לא מספיק, תשמע. לא מספיק, אמיתי? אני, תקשיב, אנחנו לא, אנחנו, שימו לב, אנחנו נאבקים, אגב, גם קיבלתי דבר, לא מספיק, גם עד קיתונות, אנחנו נאבקים על הכלכלה. נכון שיש ממשלה למעלה, ונכון שיש את היושב מעל בראש הממשלה, זה לא משנה. אנחנו בסופו דבר לא באים להחליף שלטון, אנחנו אומרים דבר שהוא נורא פשוט. אנחנו נאבקים על הכלכלה, לא משנה מי ראש הממשלה או הממשלה קיימת, אנחנו מבינים שמצוקה היא קיימת. אגב, אני אגלה לכם סוד, כנראה זה גם ממשלה אחרת, כנראה שגם לא היה מדהים פה בסיפור הזה כאן, אבל אנחנו עכשיו במשבר, אנחנו עכשיו נאבקים, וזו הכתובת, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, אין ברירה אחרת. דודו, היה פה חבר הכנסת שלמה קרי, ואמר שאלו שצעקו בסגר הראשון שלא מקבלים, איך קוראים לזה, שלא מקבלים פיצוי מהממשלה, בסופו של דבר לאחר חודשיים, שלושה, ארבעה, קיבלו את מה שהממשלה הבטיחה. אתה יכול לאשר ולהגיד שגם אתם בתחום הזה של המסעדנות קיבלתם פיצויים בעבור הנזקים שנגרמו לכם? אני יכול להגיד שהתשובה היא חלקית, כן. אני אסביר. אגב, שימו לב מה קרה, איזה יופי. אנחנו בפעילות שלנו, מסעדנים חזקים ביחד, הפכנו את התעשייה של מסעדנות, שהייתה תמיד בשוליים, הפכנו את הנושא כלכלי מאוד חי ונושם. ואנחנו נאבקנו בשורה הראשונה עם כל ארגוני העצמאים, והובלנו את המאבק הזה לקבל את הכספים. היינו גם בשולחן העגול של התוכניות, אבל הפער שאתה בעולם העסקי, דרך עכשיו שהבנק מתקשר לך, אומר לך, רוצה את הכסף, ואתה אומר לו, אין שום בעיה. 3-4 חודשים זה אצלך. בוא תספר לי מה התגובה של הבנק. כמובן שדבר הזה הוא לא קביל. בעולם העסקי... אתה בעד כלכלי שיהיה? בעולם העסקי... חייב להיות. בעולם... חבל שזה כבר... ומה אתה מצפה ממנו? הנה, דודו הולצמן, הצענו אותו רפורמטור הכלכלי. אני בעדך דרך אגב. אני יודע. מאוד פשוט. להוריד את רף הפיצויים רטרואקטיבית ממרץ 2020 עד יוני 2020 ל-25%, לא להשאיר את זה ב-40. ב-40 חסמתם הרבה מאוד מסעדות שלא הצליחו להגיע לרף הזה. היו ב-38-39, שזה הפסד משמעותי, אבל לא הצליחו להגיע. המון בירוקרטיה. אני לא יודע אם הצופים רוצים לשמוע את כל הבירוקרטיה, אבל המון בירוקרטיה והמון סעיפים קטנים. מה, הממשלה מכבידה על קבלת פיצוי? שבסופו של דבר, בין הרגע שאתה אומר למישהו, קח את הכסף, אבל אתה לא משחרר אותו, וזה מה שקרה פה. מצד אחד קיבלנו תקציבים נורא גדולים, אבל הכסף לא יורד לשטח, הכסף לא מגיע. אומר לא מגיע, לא מגיע. קיבלתם או לא קיבלתם? אני לא אומר, שמו תקציב גבוה, אבל בפועל... בואו, אני אעשה סדר. תעשה סדר. מצד אחד, עסקים... אומר, קיבלתם או לא? חבר'ה, אני אומר, תשובה חלקית, כן. קיבלנו, הרבה עסקים קיבלו. קיבלו, אבל לא קיבלו. אבל שנייה, אבל הרבה עסקים קיבלו חלקית למה שהם היו צריכים וזכאים לקבל. הרבה עסקים נפלו בבירוקרטיה בין לבין. אני יכול להגיד לך שברשות המיסים יש אנשים טובים שעובדים קשה ימים כלילות כדי לשחרר את זה, אבל הם understaffed בצורה משמעותית. אני צריך לצאת לפרסומות. רגע, אבל אני חייב את השאלה האחרונה, הנה תקבל גם ממנו. בנק ישראל היום אומר למערכת הבנקאית, תנו לעסקים הקטנים שזה ברובם. אומר, והבנקים לצערנו לא תומכים בזה. לא יתנו, אנחנו עכשיו פה... זכרת, הוא צודק שהפריים הזה שהוא מדבר 2.9... לא, פריים פלוס 1.3, אתם תקבלו כסף, בנק ישראל אומר, אם אתה תיתן... נכון, נכון, לא, זה לא שאלה, זה נכון. אבל הבנקים לא נותנים כסף, הם לא משחררים את הכספים האלה לאזרחים, למסעדנים. אגב, הפרדוקס קטן, וזה תצא פרסומות, כשיש לך בחשבון הרבה מאוד כסף, הבנק אומר, אני אתן לך הלוואה.
כשאתה צריך את הכסף בזמן המשבר והממשלה מגבה אותך ב-60% ערבות מדינה ופתחה קרן 4 מיליארד לעסקים בערבות מדינה בעסקים בסיכון גבוה, הבנק אומר, אדוני אני מצטער, מצבך קשה, לא תקבל כסף. הוא לא רוצה לקחת 40%, הוא לא רוצה את הסיכון. בדיוק בשביל זה נועדה הקרן, אנחנו חייבים לצאת לפרסומת. תומר, מה הצעד הראשון, אל תגיד לי עכשיו פתיחת הכל, מה הצעד הראשון שאתה מצפה אם הממשלה, ראש הממשלה רואה אותנו, מה צריך לעשות עכשיו לגבי המסעדות? דבר ראשון, לפתוח בחוץ את ההושבה במיידי. בחוץ. במיידי, אתמול לפתוח את זה. ואגב, אנחנו בכל הזמן שקמנו, שנתיים וחצי, במאבקים שלנו, אמרנו הממשלה דבר אחד, אנחנו רוצים 0 שקל מהמדינה, אנחנו רק רוצים תנו לנו לעבוד. בסגר הזה, כפול ומכופל, אנחנו רוצים להיות בחוץ ולעבוד, עזבו את הפיצויים. תוך כדי שמירת ההנחיות, כמובן. ברור, חייבים. תומר מור, שיהיה לכם בהצלחה. באמת, נשמע משכנע מאוד. פרסומות, תכף חוזרים. חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים כאן בכיכר רבין, מחאת העצמאים, ערב טוב לינדה. ערב טוב. לינדה. אביטן. אביטן מובלת מחאת התרבות. נכון. מה את רוצה? אני רוצה שיתייחסו, שלא ישאירו אותנו לסוף. אני רוצה שהענף שלנו יחזור ברגע שמסעדות, קניונים, חנויות ייפתחו. מה זה העסק שלך? את עובדת עם תאורה? אני עושה הגברה ותאורה למיטב אומני ישראל, שכרגע כולנו 8 חודשים יושבים בבית. מה את מציעה? שוב, יש בעיה, יש מגפה. מה עושים עם זה? היה, יש פרויקטור רפואי, בריאותי. אנחנו רוצים שיהיה גם פרויקטור כלכלי. הפרויקטור הזה חייב להתמנות. כולם אומרים את זה, פרויקטור כלכלי. בוודאי. הבדאי. יש תוכנית, אני לא אומרת, יש מענקים, אני לא אומרת, גם אנחנו מקבלים מענקים. יש הרבה מאוד חורים בתוכנית הזאת. את כועסת על הבנקים? מאוד. למה? למה? כן. בגלל שאם אני, אני עסק בסיכון גבוה, אוקיי? למה? בגלל היום לדעתי כולנו עסק בסיכון גבוה. אבל אני עוד יותר בסיכון גבוה. למה? כי אני חוזרת אחרונה. נכון. כי היא לא עובדת, אין לה הכנסות. לא עושה שקל. אם אני עכשיו עסק בסיכון גבוה, יש לי כושר החזר או אין לי כושר החזר? בעייתי. יפה. אז אם אין לי כושר החזר, הם לא נותנים הלוואה בערבות מדינה. אז תראי, הנה, תראי איך דודו אולצמן תמיד עושה לנו בעיות. אז עכשיו, היום, סטנלי פישר מתמנה כדירקטור בבנק הפועלים. אמת. ודודו פישר, במקום שיגיד, בוא נגיע לפה תותח עולם, שברניק היה מתייעץ איתו, הנגיד של ארצות הברית, מה דודו אולצמן אומר בתגובה? אני אומר לך, תזכור מי גרם לאיסוף השקל במדינת ישראל, ותזכור מי גרם לעליית מחירי הנדלן במדינת ישראל. הוא דירקטור בבנק הפועלים, יש לך נגדו, אבא. רגע אחד, 2008. הבעיה היא באמריקה, לא במדינת ישראל. למה הורדת את הריבית ל-0%? מה קרה? אבל מה יש לך נגדו כסטנלי פישר? כי אני חושב שהוא שייך לאסכולה של הדור הישן, שלא מבין שהעולם משתנה, שנשאר מחובר לכל החונטה הכלכלית בעולם. אז אתה אומר, זה לא בשורה טובה. אני חושב שזה לא בשורה טובה. אבל רגע, רגע, אני רוצה לראות. בבקשה. אדון סטנלי פישר, הוא יבוא לבנק הפועלים והוא יגיד, למה לא נתנו ללינדה הלוואה בערבות מדינה? מה פתאום, איפה? הוא בא לדירקטוריון, נהנה ממנעמי השלטון, ואני מספר לך היום בשקט שלא אף אחד לא ישמע. ברגע שהיושב ראש הנוכחי יגמור את הקדנציה, הוא יהיה היושב ראש הבא של בנק הפועלים. אז מה הוא עוזר לי? אני רוצה שישראל כץ וראש הממשלה ידעו איך הבנקים מתנהגים היום ללקוחות שלהם. אבל מה את חושבת שהם לא יודעים? לא נראה לי. נראה לך היום? לא נראה לי. נראה לי שפספסת היום ואני אחזור פעם שלישית בתוכנית הזאת. אוקיי, נזכיר לכולם שבנק ישראל, איך שהתחילה הבעיה, איך שהתחילה המגפה ונהיה הסגר הראשון, נתן הוראה חד משמעית לבנקים, למי שרוצה להשעות את המשכנתה, את החזר המשכנתה והלוואות הצרכניות עד 100,000 שקל, אמר להם, אין לכם זכות להתערב, אתם חייבים לאשר להם לא להחזיר. הוא הבין שיש פה בעיה, ובמקום ללכת ולתכת ולתת ולהפעיל קרנות מטעם המדינה, שהסיכון יהיה על המדינה, לא על הבנק. כי אם אתם נותנים לבנק לקבל החלטה אפילו ב10%, ב20%, ב30%, הבנק לא יהיה שם. והבנק, את מרגישה שהבנקים לא איתך? בוודאי שלא. בגלל זה, אני רוצה שיהיה פרויקטור כלכלי. בינתיים האחרון יש פה משטרה, מתחילה פה קצת התרחשות. רומה, כן. לא נותנים לנו כל כך, שוב, חופש הדיבור בתל אביב, קצת כנראה שייקי. הם מפספסים את הפואנטה. הם מפספסים את הפואנטה. אני יכול לדבר, אבל מפרים באמצע שידור. אבל למה מפרים לו שידור? גם אתה עכשיו מפריע.
נכון, אבל למה אתם מפריעים? למה מפריעים לשידור? בוא, אתה יכול לבוא לפה. למה אתם מפריעים לשידור? למה אתם מפריעים לשידור? כל השידור הזה... סליחה, כן, לינדון. מה שאני אומרת, הם מפספסים את הפואנטה. כי זה לא מה שמקרב אותנו לשולחן ולהידיינויות. אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים לעשות רע לאף אחד, אנחנו לא רוצים להחליף שלטון. חלילה, אתם רוצים שיעשו לכם להיות מעל המים. בדיוק. למה? אני אסביר לך גם למה. עד יוני 2021 אנחנו לא חוזרים. אז עכשיו שמישהו יבוא ויגיד לי... בואי, בואי, אני לינדה, אני אספר לך... איך עסק? שעד מתי בעד 2021? את לא תחזרי, יכול להיות עד 2022. נו, מה עכשיו אתה רוצה לייאש? לא, אני מסתכל... קיבלת עזרה מהמדינה או לא? קיבלתי עזרה. העזרה הזאת היא גם... גם בשביל... אמרת לא קיבלו. קיבלו עזרה. לא, לא קיבלו עזרה. השאלה כמה קיבלה עזרה. האם העזרה הזאת מספקת? רגע, העזרה היא עזרה קיומית. קיומית. לא יותר מזה. העובדים שלי... טוב חברים, כמו שאתם רואים, מה שמעצבן, אבל אני אגיד לך דבר אחד. אנחנו מנסים להעביר שידור. לא, אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד. אין אלימות, אבל סותמים לנו את הפה. הם אפילו לא מבינים, הם אפילו לא מבינים. כן, אנחנו באים לעשות. כן. אין לי בעיה. אנחנו... אני לא שומע. מה אמרת? כן, אני שומע אותך מוסי, מה לעשות? ניפרד ממנה. לינדה אביטן, אני צריך להיפרד ממך. תודה רבה לך. תודה רבה. פרסומות או ערב נכנס? ערב תיכנס. תודה, לינדה אביטן. בהצלחה. אנחנו ממשיכים... אוקיי, אהלן, עבדי. שלום, שומע, מה נשמע? בסדר גמור, אני מקווה שתוכל להספיק להגיד את הדבר התורה שלך לפרשת נוח. כן, כן. יפה, אז אנחנו פרשת נוח... פתח פיך ויעירו דבריך. יפה, אז אנחנו פרשת נוח, יש קהל שאומר שיהודי צריך לחיות עם הפרשה. פרשה זה לא רק איזה סיפור נחמד, פעם היה... היום אני בוא נשמע משהו שיהיה נחמד עם החמין. הפרשה שלנו נוח מספרת על המבול. הזוהר מספר לנו דבר מדהים, שעניינו של המבול, עניינו של המבול זה תרדות הפרנסה. הפרנסה? תרדות הפרנסה. ומוסבר בחסידות שהמים של המבול בימינו קיימים באופן שאדם בעצם שטוף ומוטרד בענייני הפרנסה, ואומר לנו בעצם שלמה המלך בשיר השירים, שמים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה ונערות לא ישטפוה. שכמה שהתרדות האלה הן קשות, וכמו שרואים עכשיו, בסוף הגלות כתוב שהתרדות הן הרבה יותר קשות, ויהודי יכול לחשוב לעצמו, איך אני סוגר את החודש, איך אני מסתדר? ברגע שהוא יודע שכל הטרדות שיש מסביב, יש להם תפקיד אחד. המבול תפקידו לנקות את העולם. המבול לא בא להחריב את העולם. מה הטרדות של הפרנסה התפקיד שלהם? התפקיד של תרדות הפרנסה הוא שיהודי ייכנס לתוך התיבה. אומר על זה הבעל שם טוב דבר מדהים. כאשר על אדם יש טרדות, ומשהו מטריל אותו, משהו מפריע לו, סימן שזה כמו המבול, זה מים רבים. כמו אלה, כמו האנשים האלה. אני לא יודע מה אתה מדבר. תשמע, אתה יודע, מופיע נדמה לי בפרשה גם דור הפלגה. נכון. כלומר, מגדל בבל. יפה. ואתה יודע, דור בבל, זה דבר מדהים. אנחנו רואים פה מסביבנו אנשים שלא כל כך מעוניינים שאנחנו נדבר. במגדל בבל כולם דיברו בשפה אחת. נכון, נכון. כשאלוקים רואה שכולם מדברים בשפה אחת, נכון. הוא לא אוהב את זה. Oh. ואז הוא בולל את שפתם, לכן בבל נקראת בבל, נכון. והוא מפיץ אותם מהארץ. נכון. אם אתה רוצה להיות תחרותי ויצירתי, אתה צריך קצת שונות, לא כולם אותו הדבר. זה נכון, אבל החסידות מסבירה משהו מאוד יפה, שלא הפריע לקדוש ברוך הוא האחדות הזאת. מה שהפריע שזה הייתה אחדות בלעדיו. כשאתה בורא למגדל ואתה אומר, אני מסתדר לבד בלי הבורא, אז הבורא אומר, היי, זה לא התכוונתי. זה יותר מזה, זה אפילו לערער עליו. למה לפנות מגדל? אם אתם רוצים להיות מאוחדים, למה אתם בונים מגדל השמיים? זה בדיוק היה העניין. ולכן אנחנו לומדים מזה שהאחדות שלנו גם היום היא זאת שתביא את הברכה. וגם שרואים שיש רעש של מים רבים, אומר לנו הבעל שם טוב דבר מדהים. בוא אל התיבה. כשנכנסים לתיבה של נוח, והתיבה אומר הבעל שם טוב, זה התיבות של האותיות התורה והתפילה, לא רק שהמים לא מטביעים את התיבה, מה המים עושים? הם מרימים את התיבה למעלה. זאת אומרת, לא רק שהטרדות מפריעות, הפוך, אם אתה יודע לרכוב עליהם נכון, אם אתה יודע להיכנס לתיבות... אגב, תיבה שאתה אומר, קראתי פעם איזה מאמר בחסידות, שבתיבה של נוח מתחילה החשיבות והמשמעות של השפה. נוח בנה תיבה. יכול להיות שהוא בנה תיבת עץ, אבל יכול להיות שהוא גם בנה תיבה. חלק ממילה. זה בדיוק מה ש... משם זה מתחיל. זה בדיוק נוח זה. נוח בנה תיבה. חלק מילה. אגב, סביבנו חברים... אבל אני יכול להגיד לך רק דבר אחד. אנחנו אומרים פה דברי תורה.
תשמח, מים רבים, מים רבים, לא יכולו לכבות אהבה, ספירות, ונערות לא ישתפו, הפוך. אם אתה במצב הזה, מה אתה אומר על זה, דודו? אני אגיד לך דבר אחד, תראה, אם הם היו שומעים, עשינו משהו רע פה? לא, עשינו פה פרובוקציה? זה מעצבן אותי בדבר אחד. כל התוכנית דיברנו עבור אנשים שאין להם את הפרנסה, שסגרו להם את העסק. אמרנו כמה הממשלה, כמה המדינה, לא עושה מספיק, לא תורמת, לא עוזרת. אמרנו מה צריך לעשות, והחברה האלו שחלקם נפגע בעניין הזה, עוד כועסים עלינו, אתה מבין? למה? כי הוא, כשימון, לדוגמה, מוביל את הקו של הימין. בסדר, זה זכותו לדבר, אני אומר. אתה יכול להסכים איתו, לא להסכים איתו, הכל בסדר. אבל אני רוצה רק לעניין של הפרשה. עניין של פרשת נוח זה בעצם אתה לוקח בפני הסערה שהייתה ואתה אומר אני רוצה להמשיך את הקיום, את ההמשכיות שיהיה לנו הלאה לדורות הבאים. ואני אומר פה היום, חבר'ה, אנחנו בתחילתו של עידן שהסופה רק מתקרבת, היא עוד לא התחילה. ואנחנו, כן. מה, סופה כלכלית? ברור שסופה כלכלית. ואתה רואה את זה פה כחלק מהלחץ והשגר? ברור, ברור, ברור. זה רק, אני אומר לך, המציאות תעלה על כל דמיון. אנחנו רק בעד, עוד לפני ההתחלה, לפני הקושי, לפני כל הבעיות, ואני אומר לך, מי שלא יתכונן, ומי שלא יתבנה תיבה, ומי שלא יתכנן, בסופו של דבר לא יוכל להיות איתנו פה. משפט לסיום. אז באמת בסיום צריך לדעת שכל מה שאנחנו רואים מסביב, צריך לדעת שיש איזה משהו אחד, הסבר אחד. הכל מה שקורה עכשיו, זה הכל להביא לימות המשיח. וכתוב לפני שמשיח, אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. ברוך השם, אנחנו רואים את הדבר הזה קורה, אנחנו צריכים לדעת לראות את המעבר של זה, את הבפנים, וזה יגרום לך להבין אותם ולחבק אותם ולאהוב אותם, ולא לראות את הלחץ שלהם, כי הם רוצים כמוך לחיות טוב בסוף. אני מסכים איתך. בעצם הוא אומר לך שהשלילי הזה זה בעצם מבסס את החיובי. הרב עדי אלפנט, פרשת נוח, בשמחה רבה, יישר כוח וברוך תהיה על מה שאתה עושה פה בתל אביב. גם אתם בשמחה, שתהיה שבת שלום. דודו אלצמן, תודה רבה, היה לי לעונג, לכיף גדול. האמת שגם לי, צופים יקרים, אני נפרד מכם פה, אני אומר לכם שבת שלום.